נציבי יום לעילוי נשמת איליה בן נינה מנוחתו עדן, ולהבדיל הרחל נולד בן לאה, זכות התורה וזיכוי רבים תעמוד לו להיכנס בבריתו של אברהם אבינו עליו השלום, ויזכה להיות בריא ושלם, ויזכה להיות עבד השם נאמן כמו משה רבנו עליו השלום, אמן. יונה בת בניה, רפואה שלמה בכל האיברים ובפרט בכליות. ינון בן פסיה, יזכה לגדול בדרך התורה ובדרך האמת, ויזכה לכל הברכות שבתורה, בריאות, הצלחה ושמחה לכל החיים, אמן. רבי יוסף הכהן חסיד, רבנו יונה ורבנו עבדיה מברטנורה, זכרונם לחיי העולם הבא, זכר צדיקים לברכה, זכותם תגן עלינו, אמן. הם פרשו שהיה נוהג בכל מעשיו לפנים משורת הדין, חסיד, לפיכך נקרא חסיד. אבל במגן אבות באר את המעלה שהוא היה חסיד על פי המדרש בתהילים. הקדוש ברוך הוא נקרא חסיד, שנאמר בירמיה ג' י' ב', כי חסיד אני נאום השם. ודוד קרא עצמו חסיד, שנאמר בתהילים פ' ב', שומרה נפשי כי חסיד אני. אמר רבי אלכסנדראי, כל מי ששומע קללתו ושותק נקרא חסיד. ודוד שמע קללתו ושתק, אז בדין הוא שיקרא חסיד. נמצא שעניו השומע קללתו ושותק זוכה לקרא חסיד. ולזאת נתכוון רבן יוחנן בן זכאי לשבח את רבי יוסף בקוראו בשם חסיד, לומר שהיה כל כך מופלג במידת ענווה שהיה שומע כשמקללין אותו ושותק. זאת אומרת, מה, היו משוגעים כאלה שיכלו לקלל אותו? כנראה שיש. או שזה בחינה שאם היו מקללים אותו, אז הוא היה שותק. אבל לקלל צדיקים כאלה גדולים, טוב, הם קללו את דוד המלך, אז יכול להיות גם שקללו צדיקים גדולים. רבי שמעון בן נתנאל ירא חטא. רבנו יונה מפרש שהיה גודר את עצמו בגדרים וסייגים להתרחק מן החטאים. ברבנו עובדיה מברטנורה הוסיף בזה שהיה מחמיר ואוסר על עצמו גם דברים המותרים מחמת היראה שמא יבוא לידי חטא. כי אם נתכוון לשבח אותו רבן יוחנן בן זכאי רק על עצם זה שהוא היה ירא מן החטא, מה רבותא בזה? הלא אפילו עם הארץ יכול להיות בכלל ירא חטא. אברבנאל פירש הוא היה מתרחק מכל תאוות גשמיות מחרדתו מלחתו. ובאר אברבנאל את החילוק בין חסיד שהוא עושה לפנים משורת הדין לבין ירא חטא שהוא גודר את עצמו בסייגים. החסיד נוהג במצוות עשה, ומידתו נובעת ממידת האהבה. הוא אוהב את השם מאוד מאוד, לכן הוא נוהג ככה בחסידות במצוות עשה. אבל הירא חטא, הוא נוהג כך במצוות לא תעשה. אצלו זה נובע מהיראה. במדרש שמואל כתב בשם רבנו יהודה לירמה, כי באמת רבי שמעון בן נתנאל בטבעו במזגו הוא
וואי וואי וואי, היה נוטה לחטא, אך היה מגדיל שכלו על חומריותו מחמת יראת חטאו בכובש את יצרו. זה צריך לזה ידיעה, מה זה? אבל כבר אמרנו פירוש כזה קודם, שזה היה דברים שלא היה להם בטבע אותם, כבר היה מי שאמר, שלא היה להם אותם בטבע, והם התגברו על טבעם והגיעו למעלות שהגיעו. אז כל השבחים שיש פה זה דווקא מהקשיים שהיו להם, ולכן זה השבח. מה השבח? שאם בן אדם יש לו זיכרון פנומינלי, זה השבח? לא. אלא מתי שבן אדם שכן, והוא לא מבטר, וחוזר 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 וחוזר, ושונה ושונה, עד שהוא זוכר ולא מאבד שום דבר, כמו בור סבוד שאינו מאבד טיפה, זה השבח. אבל אם הוא קיבל מטרה משמיים, אז זה שבח. אז אותו דבר פה. זאת אומרת, שהיה נוטה לחטא, היה מגביר את שכלו נגד יצרו, והגיע לדרגה כזאת שהיה ירא חטא. בספר מעיינות הנצח הביא לפרט בשבר הקדוש מקוזניץ', זכר צדיק וברכה, זכותו תגן עלינו אמן. הנה יש אדם מתיירא לחטאו מחמת העונש, הוא עלול לקבל בעבור החטאים. אבל רבי שמעון בן נתנאל היה ירא מעצם החטא, כי היה חושב ומתבונן, איך יכול אדם להמרות את פי אביו שבשמיים ולעשות נגד רצונו? זה היה יראת חטא, לא בגלל שהוא מפחד שיקבל עונש. איך אפשר בכלל כאילו להרים יד נגד השם חס ושלום? ובשפת אמת פרש שרבי שמעון בן נתנאל היה מתפלל לבורא שעזור לו להינצל מן החטא, כמו אדם שמתיירא מאריה שעומד לפניו, והיה שופך שיח לקדוש ברוך הוא מעומק ליבו שיצילנו ממלטעותיו של היצר הרע שהוא אריה. רבי אלעזר בן ערך, כמעיין המתגבר, פירש רבנו יונה שרבי אלעזר בן ערך היה בעל סברה ומפלפל הרבה ומחדש דברים מדעתו. זה כמעיין המתגבר כל הזמן. ועושים במדרש שמואל שכוונת הדברים הם שהפלפול והחידוד היה שלא כדרך טבע אנושי. והלשון מתגבר לגבי התגברות המים לא יצדק לעניין מעיין, כמעיין המתגבר. צריך להגיד כנהר המתגבר. כמו ששנינו, ונעשה כמעיין שאינו פוסק וכנהר המתגבר. כך אומר רבי מאיר במשנה בהמשך. אז רואים שמתגבר זה אצל נהר. אז למה פה כתוב שרבי אלעזר בן ערך כמעיין המתגבר? סיבת הדבר הוא כי טבע המעיין שמהמקור שלו יוצאים מים בריבוי. ככל שמתרחקים מן המקור, מתמעטים בהולכים, כי הם מתפזרים לכל עבר. אבל נהר, לפעמים הוא מתגבר, ובפרט, אם הייתם בשוויץ, אז כשיש אפשרת שלגים,
ככל שהולכים המים למרחקים, הם מתגברים עוד יותר, כי נוספים עליהם עוד ועוד ועוד ועוד. ואז מסתפחים אליהם מים נוספים מאפשרת השלגים וממעיינות אחרים, כולם כאחד הולכים אל הנהר. אז מעיין מתגבר, אם אומרים שמעיין מתגבר, זה אומר שזה לא כטבע. כי נהר מתגבר, לא מעיין. אז שמשבחים אותו, את רבי אלעזר בן ערך, כמעיין המתגבר, משבח אותו רבן יוחנן זכאי, שהוא היה מחדש ומפלפל לא כדרך הטבע. לכן כינה אותו מעיין המתגבר. שכל דרך לימודו ופלפולו בחידושי התורה לא כדרך הטבע. עכשיו, הוא היה אומר, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים, ורבי אליעזר בן הורקנוס בכף שנייה, מכריע את כולם. אבא שאול אומר משמו, אמרנו משמו של רבן יוחנן בן זכאי, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים, ורבי אליעזר בן הורקנוס אף עמהם, ורבי אלעזר בן ערך בכף שנייה, מכריע את כולם. יש הבדל בין הרשע לספה. מי הבחין במשהו? אתם לא מבחינים, כי אתם רק מקשיבים. צריך גם להבחין. נקרא עוד פעם. הוא היה אומר, מי זה וסה? יופי. אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים, ורבי אלעזר בן הורקנוס בכף שנייה, מכריע את כולם. אבא שאול אומר משמו, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים, ורבי אליעזר בן הורקנוס אף עמהם, ורבי אלעזר בן ערך בכף שנייה, מכריע את כולם. חולק? אמרנו לא חולק, הוא אומר משמו. זה לא שונה, אמרנו שזה היה בידיעת התורה, וזה בפלפול. זה הר סיני, וזה עוקר הרי. מה? מה ראיתם שיש הבדל? כן? נו דבר. נכון. יפה מאוד. אז מה יהיה התירוץ לפי זה? יפה, אבל הוא ראה את ההבדל. ובכן, בעיר רבנו יונה, כי המעלה של רבי אלעזר בן הורקנוס, רבי אליעזר בן הורקנוס, על פני כל חכמי ישראל, הייתה בעניין הידיעה בתורה. כי הוא היה בור סבוד שאינו מאבד טיפה, ולא שכח מאומה מלימודו. ולא היה בכל חכמי ישראל מי שידע כמותו. אבל אבא שאול דיבר לעניין חידוד וסברה, שבזה הייתה מעלת רבי אלעזר בן ערך יתרה על כל חכמי ישראל. ומעטה לא נחלקו בדבריהם, שניהם כאחד אמת. זה לעניין ידיעה, היה רבי אלעזר בן הורקנוס יותר מכל חכמי ישראל. לעניין חידוד וסברה, היה רבי אלעזר בן ערך הגדול בכולם. אבל במדרש שמואל תמע על זאת גם כן, האם זה סתירה? מתחילה אמר רבן יוחנן בן זכאי, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים, שימו לב, ומסתמה, אף אלו חמשת התלמידים, בכללם, אז יכריע אותם רבי אליעזר בן הורקנוס. אחר כך אמר רבי שאול בשמו דבר סותר.
שרבי אלעזר בן ערך הכריע את כולם, אפילו אם רבי אליעזר בן הורקנוס עמהם. באמת הרשב"ם תרץ? דאבו תרא תנאי אליבא דרבן יוחנן בן זכאי. כלומר שנחלקו במה שאמר רבן יוחנן בן זכאי. לא כמו שהשבנו קודם שאין מחלוקת, אלא לפי הרשב"ם יש מחלוקת. לכן זה אמר כך וזה אמר כך. אבל מביא המדרש שמואל בשם מפרשים שיש לדייק בשינוי לשון המשנה. בת תחילה נאמר, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים, ולא נקטו שום שם פרטי של תנא. כל חכמי ישראל בלי להגיד שם. אבא שאול הוסיף, ורבי אליעזר בן הורקנוס, אף עמהם עם כל חכמי ישראל. על כן אפשר לבאר ולומר, בהתחלה דיברה המשנה אודות כל שאר חכמי ישראל, אבל חוץ מאלו חמשת התלמידים. חוץ. ורבי אליעזר בן הורקנוס, שימו לב, אף שהיה קטן שבאלו חמישה, היה מכריע את כולם, לפי שהיה גדול מכולם בעניין הזה, שהוא בור סבוד שלא מאבד טיפה. אכן בתוך אלו החמישה היה רבי אלעזר בן ערך שהוא היה גדול שבהם. ולכן אמר רבה שאול שאם היו כל חכמי ישראל ורבי אליעזר בן ערך נוסף עמהם, היה רבי אלעזר בן ערך מכריע את כולם. טוב, יש מה לדבר בזה, אבל לא חשוב. בספר לב אבות, תרץ באופן אחר. הכוונה של רבן יוחנן בן זכאי הייתה להדריך את העם, שירדפו אחר המסורה המקובלת מדור דור, ולא היו נשענים על בינתם. לכן הכריז ואמר לאוזני כל שרבי אליעזר בן הורקנוס הוא הגדול שבכולם. מה גדלותו? מפני שלא איבד מאומה מה שקיבל מריבו. כל המסורת שהוא קיבל מריבו, הכל נשמר. הרי הוא נשתבח בכך שהוא בור סבוד שאינו מאבד טיפה. וכך יבינו כולם ללכת אחר המסורה. אולם כשהוא דיבר בייחוד עם אבא שאול בינו לבין עצמו, לא חשש שיבוא לטעות, כיוון שהיה חכם מופלג. לכן אמר לו את האמת, שערכו של רבי אלעזר בן ערך גדול מכולם, מפני חקירתו ועיונו והבנתו דבר מתוך דבר. לכן אבא שאול אמר משמו של רבן יוחנן, שהוא אמר לו באופן פרטי, לא לציבור, אבל הוא פרסם שבאמת גדולתו של רבי אלעזר בן ערך יותר גדולה, אבל אין לסמוך שכל אחד ילך לפי בינתו ויגיד להיות למדן שזוכר הכל ויודע את כל המסורה והכל בלי לדעת להתפלפל ובלי להוציא סברות ובלי זה וזה, זה לא שווה. אז לכן פרסם רבן יוחנן זכאי את דבריו על רבי אליעזר בן ערך, ולא פרסם מה שהוא אמר לאבא שאול. אבל אבא שאול פרסם מה שהוא אמר לו בעניין הפלפול והסברה, מי היה יותר גדול. לא שזה הדרך כאילו. לכן נפסק שההלכה סיני עדיף על עוקר הרי. במדרש שמואל דקדק מדוע נקטה משנה שחכמי ישראל היו בכף אחת ברבי אלעזר ברבי אליעזר בן הורקנוס
ורבי אלעזר בן ערך מוטלים בקו שנייה. ולא אמרו להפך, שהם בקו מוזניים אחת, וכל חכמי ישראל בקו שנייה. בער שהמשנה התכוונה להודיענו, רום מעלתם ושבחם של התלמידים של רבן יוחנן בן זכאי, שאפילו אם היו מקדימים כל חכמי ישראל להיכנס בקף מאזניים אחת, כאשר הקף השנייה רקנית, ועל ידי זה הקף המלאה כבר תגיע עד הארץ, כי נכנסו כל חכמי ישראל כבר בתוך קף אחת, אז ודאי שהיא נוחתת ויורדת למטה עד הארץ. והרקנית שכנגדה תעלה למעלה עד לרקיע. באופן כזה, קשה ביותר להכריע את הקו. וצריך כובד עצום ורב. גם כן יכריע עוד כולם. ועל כן אמר, ורבי אליעזר בן הורקנוס בכף שנייה, רוצה לומר, אף שהראשונה כבר מלאה ועומדת, גם כן יכריע את כולם. וואי וואי וואי. כששמים על המשקל שני דברים ביחד, אז זה יותר קל, האיזון הוא יותר קל, ואז ההכרעה בה יותר קל. אבל אם שמים פה כבר משקל של טונות, ועכשיו זה יתרומם לפה, בשביל להרים את הטונות האלה, ושזה יכריע, צריך להיות לו משקל הרבה יותר. ולכן נקט עד כמה היו התלמידים של רבן יוחנן זכאי כאלה גדולים, שאם שמים את כל חכמי ישראל בכף אחת, קודם שמים את כולם, כולם כבר בפנים, ועכשיו זה עלה למעלה למעלה. ואחר כך שמים בכף שנייה את רבי אליעזר בן הורקנוס מכריע. יש לו כזה כוח להוריד, ורבי אלעזר בן ערך, אם תוסיף גם את רבי אליעזר בן הורקנוס, שהוא הוריד את כל הכף לבד מול כלח, ושים אותו גם בצד השני, ועכשיו תשים רק את רבי אלעזר בן ערך, גם כן מכריע. יבא ביי. נו, אתם בכיוון, כאילו, אתם רוצים להיות כאלה? איי, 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 טוב שהגיע השבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. עם מקדש שמיר שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. עם מקדשת שבי שבת. עם מקדשת שבי שבת. תהיה לנו שבת שלום. ואנחנו הולכים לקיים מצוות מילה, בעזרת השם יתברך, ולקיים מצוות חכמים. רבי חנניה בן גרשיא אומר, נושא הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח, ירבו להם תורה ומצוות. שנה אמר אדוני עבס למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר, הרי אני מכוון.